רוסלנה כנראה אוטוטו תטוס לחוץ לארץ, אבל לא לחופשה, אלא דווקא לביזנס. שזה מטורף. רוסלנה נמצאת בימים אלו באודישנים אחרונים לטלנובלה החדשה של הוט בידור ישראלי, פול מון, שעומדת להצטלם בתאילנד. אם הכל ילך כמתוכנן, היא תגלה מדמותה של דפני, מנהלת מלון שאפתנית במיוחד, שנכנסה לעולם העסקים בגיל צעיר מאוד. אז זה הכי תפור עליי. הקאסט ההולך וגדל של הטלנובלה כולל גם את חן אמסלם, מאור שווייצר, יערה בן בנישתי, און רפאלי, אחיה הקטן של בר, וצחי הלוי שיגלם את אבא שלו. הכוכב העולה, תומר קפון, השתתף גם הוא בסדרה, ומי שתגלם את בת הזוג שלו היא לא אחרת מאשר החברה שלו במציאות, אורטל בן שושן. פול מון מספרת על כמה צעירים ישראלים שמגיעים לתאילנד, נתקעים שם ולא חוזרים הביתה, כל אחד מהסיבות שלו. אין ספק שיהיה פוטוגני במיוחד.